מחט גבעתי טס בסטירמן כאורח במסדר הכנפיים של קורס 186, כאורח של חיל האוויר הישראלי. נפגש תיעודי מיוחד במינו עם אלוף משנה אליעד מאור מועטי, מפקד חטיבת גבעתי. ערב אלה, טוב. אהלן, מה נשמע? פשוט מעמד מאוד מאוד מרגש ומיוחד. מי הציע לך לטוס במטוס הסטירמן במסדר הכנפיים, והאם ההצעה הפתיעה אותך? קודם כל מאוד הפתיע אותי, הציע לי... קדת טסת מנהלה, טל שמואל. והיא פנתה אליי, בהתחלה לא הבנתי מה היא רוצה, ואז היא הסבירה לי את ההקשר, ואז ממש התחברתי. ההקשר היה קרב הדלום, שזה קרב שהיה שילוב של גבעתי וחיל האוויר טסט 101 בראשית הדרך, וישר התחברתי ואמרתי אני הולך על זה. בשמחה רבה. פשוט נפלא. איך זה לטוס כאורח, כנוסע, במטוס בוכנה בין 90 ומשהו שנה? בהתחלה מלחיץ. אתה לא יודע אם זה תקין, לא תקין, מה המצב ההחזקה ואיפה אתה יושב ואיך תחזיק את הדבר הזה. עשינו ניסוי ראשון, הלך חלק, ומרגע שהרגשתי טוב איתו, זה ממש בהיקף גדול. עכשיו זה פעם שלישית, וזה זורם ממש טוב, ממש נחמד. מהי מערכת היחסים של היום בצהל בין ירוקים לכחולים? באופי. זה, באופי יש שונות מאוד גדולה, זה תרבויות שונות. אבל מה שהשתנה בשנים האחרונות זה הניסיון ללכת אחד לכיוון השני, לקראת השני, בצורה שלא מוותרים על התרבויות השונות, אבל כן מביאים אפקטיביות מבצעית יותר גבוהה. זה דורש, בשביל להצליח להגיע להצמדה כזאת, זה דורש לקחת סיכונים מסוימים, בלי לעבור מגבלות בטיחות, אבל אז זה מביא לאפקטיביות בלתי רגילה. אני מרגיש שהיום התקדמנו בצורה בלתי רגילה, כי מתאמנים על זה הרבה, יודעים להבין את הבעיות ואת האתגרים של כל אחד של הצד השני, ואז האפקטיביות באמת הולכת וגדלה. מה תרצה מח"ט גבעתי להקדיש לכבודם ולזכרם של לוחמי חטיבת גבעתי בתש"ח, שנלחמו בחזית הדרום במערכה הקשה שהתחוללה בדיוק לפני 75 שנה? אז הקרב הזה הוא קרב ששני גדודים של חטיבת גבעתי נלחמו בו. גדוד 53 פלוגה ב' שפוצצו את הגשר ב-12 במאי. וגדוד 54, שתי פלוגות שנלחמו בשלב השני אחרי ההפצצה. מבצע פלשת. מבצע פלשת, זה בין מבצע ברק למבצע פלשת. בעיקר זה לעילוי זכרם, זה 53 לוחמי חטיבת גבעתי וחטיבת הנגב, ועוד טייס, אדי כהן, מ-101, וממש נטוס לזכרם. מה מח"ט גבעתי היה רוצה לאחל לבוגרות ולבוגרי קורס 186 כאן על מגרש המסדרים? שנדע תמיד לדעת את היתרונות והחסרונות של כל אחד, נדע לחפות אחד על השני, כל אחד על חסרונותיו של השני, כדי שנהיה באמת באמת אפקטיביים ואיכותיים בשדה הקרב, ונביא תוצאה טובה למדינת ישראל ולעם ישראל, נצליח להגן עליו כמו שצריך ביחד. תודה רבה למח"ט גבעתי, אלוף משנה אליעד מאור מועטי, פשוט כבוד גדול. תודה רבה. תענוג בשבילנו. טיסה נעימה. תודה.